גילוי נאות, אני אישה קרחת. עין שמאל שלי פגועה מהקרנות ואני צמודה למשקפי הפילטר שלי כי אין לי סבילות לאור. השונות שלי מלווה אותי יום-יום, כל היום. אני סוגרת כמעט 20 שנה בגעגועי נצח לשיער שלי, אבל אני ממש לא מתגעגעת לאפרת הצעירה עם רעמת השיער. כן, היופי היווה יתרון, אבל לא הייתה לי מודעות לעוצמה ולייחודיות שלי. פשוט לא הצלחתי לראות אותי. המשבר הביא איתו שאלות חדשות. מי אני? איך להתמודד עם הנשיות המיוחדת שלי? איך לחזק את הביטחון העצמי שלי? ומה אני מביאה איתי לעולם? היום אני מפנה אותן אלייך. אז נניח רגע את הסרט הטורקי שלי בצד ונדבר תכלס. אני מנחת NLP לנשים ואשפית מילים. הכתיבה בשבילי היא דרך להשתחרר, תרפיה, ריפוי. זו הסיבה שהקמתי את המותג שלי לראות אותי. סטודיו לנשים יוצרות מציאות. בסטודיו שלי את ואני מדברות NLP ומשתעשעות בכתיבה. דמייני את עצמך בתסריט מציאות חדש בו את מתנהלת בחיים שלך בלי פחד מהסביבה ובעצבה עצמית וידיעה מוחלטת. מי את ולאן את הולכת מכאן? כל מה שאת צריכה זה הסתכלות חדשה ומודעות לשינויים שאת רוצה בחיים שלך ולא יודעת איך לדייק אותם. יש לך רק תחושה חזקה של פספוס. סיפור החיים שלך נע סביב ההבדל בין מחשבה לפעולה. איך את חושבת שאת רוצה לפעול ואיך את בסוף פועלת. בואי לזהות מה עוצר אותך מלפעול כמו שאת באמת רוצה. בואי לראות אותך בעיניים חדשות.